ברוכים הבאים לאחד התבשלים הטעימים והפשוטים, שקשוקה. ואלו המוצרים שאנחנו צריכים. ביצים, כמובן, בצל, שום, מיץ עגבניות, מקופסה, או אפילו עגבניות חיות, מלח, שמן, וכמובן בחירת מחבת. והנה מתוך שלושה מחבתות, זו הבחירה. פאדיאז, נבחרת. ומתחילים. אחר טיגון טוב של הבצל, אפשר להוסיף את תרכיז העגבניות. אפשר להוסיף עוד טיפה מים, שדליל. אני מוסיף את השום אחרי הבעבוע, ככה שהטעם שלו נספח הרבה יותר טוב. וסוד קטן, קטשופ מוסיף המון טעם, לא הרבה מדי. לגבי החריפות, כל אחד ודרגת החריפות שלו. ניתן להוסיף גם צ'ילי חריף, גם טוב. יש שמוסיפים גם תבלינים כמו קרביה וכמון, כל אחד לפי דעתו. אחרי כמה דקות של ביאבוע והופך סמיך יותר, אני מוסיף את הביצים. וואו, נראה יפה. ניתן להרבב את החלמון עם המיץ, נראה טוב מאוד. וואי, ומעורר תאבון. מראה מעורר תאבון, מה שנקרא תענוג לעיניים. ועכשיו טעימות. מריח טוב. פנטסטיק טעים. שקשוקה, תבשיל טעים לכל המשפחה. אפשר לעשות לחמישה אנשים, 15 איש ו-25 איש. אם נשאר, אפשר לשים במקרר, להוציא למחרת, הטעם נשאר מצוין. תודה לצפייה, להירשם לערוץ שלי, לחצו על גלגל הצלה בתחתית, ונתראה בסרטון הבא.